אני לעולם לא יודע כיצד אוכל לספר זאת לאחרים. באילו מילים משתמש? אומרים שלמילים יש כוח אדיר. בגללן אני יושב כאן במקום לשתות איזו בירה קרה. חם כאן נורא, לעזאזל. פושטקים, אה? עוד פעם עושים בלגן. עמית כבר יצא? חבל שלא יצא להיפרד, תקשיבו לי טוב. תתחילו לסדר פה הכל, ברור? בחור חדש בשם גל בא לבדוק את הדירה. גל, מה? כאילו, מה שיש פה? מה? תורג'מן, מה? תקבלו אותו יפה. גירבלק. ואין לי יהודי עיניים. אין לי יהודי ידיים. איברים, צורה, חושים, מאוויים, רגשות. ולא כמו נוצרים מאותו הלחם הוא אוכל. באותם כלי נשק הוא נפצע. מאותן מחלות הוא מתייסר, באותן רפואות הוא מתרפא, באותו קיץ חם לו, באותו חורף קר לו. אם תדקרו אותנו, לא נזוב דם. אם תדגדגו אותנו, לא נצחק. אם תרילו אותנו, לא נמות. ואם תתללו בנו, האם לא נתנקם? למי? לרחל. לא, לא, אל תקשר אליה, אל תתקשר לרחלי, זאת הפתעה. זאת הפתעה, חג שמח. Чего у тебя девушка такая нервная? А. Ничего нервная такая. Ах, он сахим тейп для хавила. Сел тейп. Мы фото? Германия. אני מצטער, אבל בלי אישור אני לא יכול להכניס אתכם. מה, תרציני איתי? אני מצטער. אתה כועס עליי? לא. אתה מאוכזב מהחיים שלנו? זה לא מה שאמרתי. יש לך מישהו? טוב, נו, מה עם החקירה הזאת? אפילו אם יש לי מישהו אחר. אז יש לך. לא, אבל אתה ממשיך לשאול אותי את כל השאלות האלו, כאילו אתה רוצה שאני אגיד לך כן. זה יהרוס אותי. שלב שטון, בבקשה. הזמן שלכם נגמר. אתם רואים עם מה אני צריך להתמודד?